כל, תודה נמרוד. אני לא מורגל לעמוד בפורומים כאלה, אני צריך כל חקלאי פשוט, אבל סיפור קצר, לפני 8 שנים, 9 שהתחלתי, שבאתי לעבוד במטעים, קראו לי לנהל, אז עשינו ריסוס לילה, במקרה הזה זה היה בעדרים. ובחפיפה, הבחור שלימד אותי איך מרססים, עלינו על הטרקטור, שמנו חליפת שערה צהובה כזאת ויצאנו לרסס. כל החומר עלינו, אז היום אנחנו מרססים בדרכים קצת יותר בטוחות, יש לנו טרקטורים יותר מתקדמים, אבל המושג הזה של ריסוס על העץ באופן כל כך אינטנסיבי בכל הגידולים, מהיום הראשון שנכנסתי לעבודה, זה היה אחת הבעיות הגדולות ששמתי אליהם לב, ואני באופן אישי חושב שכל החקלאים שיושבים פה יש להם במיטה כזאת או אחרת אוריינטציה מאוד ירוקה, וחשוב מאוד למצוא דרכים להקטין בצורה דרמטית את נושא הריסוסים. אני קצת אציג את המבנה הארגוני של חקלאות בקעת גנוסר. זה דומה מאוד להרבה מאוד קיבוצים, תחת הכותרת של החקלאות. בגנוסר יש לנו מעבדה לתרביות רקמה, יש לנו משתלות, גידולי שדה, יש לנו מטע בננות אולי הגדול ביותר בארץ, רפת, מוסך ומטעים תחת אחריותי, כ-760 דונם לפי החלוקה של הדרים, כ-150 דונם, 88 דונם ליצ'י, מנגו 182 דונם, 234 דונם של אבוקדו ועוד 105 דונם של זית לשמן. הערה קטנה, עם כל המחסור במים עכשיו, אז אנחנו, ההיקפים האלה כנראה יצטמצמו לשנים הקרובות, אני מקווה שאנחנו נוכל לחזור חזרה ושיהיה לנו מים להמשיך לגדל את מה שאנחנו מגדלים עד עכשיו. מבחינת הטיפולים, הנושא של הזבוב מטופל כבר לא מעט שנים, אני אזכור פחות או יותר את 6 שנים אחורה. המנגו בשנתיים האחרונות מטופל למעשה, ה-182 דונם מטופלים אך ורק במלכודות ביופיד, ללא ריסוס כנגד הזבוב כלל, שבשנים לפני זה היה גם מלכודות משולב עם ריסוסי פיתיון מהקרקע. קיבלנו החלטה שאנחנו לא מרססים כלל, והתוצאות לא הראו שיוצר לנו איזושהי בעיה. אין לנו שום בעיה, אנחנו בשקט מטפלים רק במלכודות. הדרים, נושא שקצת נרחיב עליו בהמשך, זה גידול שהזבוב הוא לא בשליטת החקלאי כמעט, המדינה שולטת בזה, ואנחנו בשנתיים האחרונות על פחות או יותר חצי משטח הפרדס עושים ניסוי גדול בהיקף מסחרי, כ-70 דונם, 75 דונם מטופל במלכודות ביופיד, והתוצאות יוצגו בהמשך, אבל באופן כללי אני אגיד שהרמת הנגיעות בפירות בחלקות המטופלות ביופיד הייתה נמוכה באופן משמעותי ברמת הגיעות הפירות בחלקות שמטופלות באופן קונבנציאלי בריסוס מהאוויר. זיתים זה גידול חדש בגנוסר, זיתים לשמן, ולמעשה כל המטע נמצא בסביבה של מטעי אבוקדו שבהם רמת המזיקים היא מאוד נמוכה, והיה מאוד חשוב שלא נתחיל להכניס אזור, ריסוסים, חומרים כימיים לתוך האזורים האלה, ובעשה הזבוב מטופל שם רק במלכודות, ללא ריסוסים. וגדול האחרון שהוא אצלנו רגיש לזבוב זה הליצ'י, יש לנו מטע גדול מאוד של ליצ'י. היסטורית אנחנו טיפלנו במלכודות של רון פעל, התעסקות איתם הייתה בעייתית, כתוצאה מזה ירדנו מזה. לגבי הליצ'י אפשר להגיד שעונת הקטיף היא מאוד מאוד קצרה, שבועיים שלושה, ולכן אנחנו כל הזמן בדילמה אם כן לשים מלכודות, לא לשים. ייתכן והשנה אנחנו ניכנס לפרויקט הזה גם בליצ'י.
זהו, או לעבור. מבחינתנו, לפחות מבחינתי בגנוסר, כל הנושא של ביופיד זה מייצג בשבילי באופן אישי הרבה יותר מהמספרים על העלות לדונם והיעילות לדונם, וזה מייצג איזושהי תפיסת עולם, ובשונה מהרבה מאוד מוצרים שאפשר לקנות אותם היום, בטוח שיש תחרות מאוד גדולה, בשונה מהרבה מאוד מוצרים, פה לא מדובר על איזה מוצר שהולכים וקונים מחברת אמיר או מהגרעין, אלא באיזושהי תפיסת עולם שמחייבת את החקלאי להדגיש, לתת לזה תשומת לב, לזמן, ניטור, לימוד, ולמעשה להכיר את הזבוב, כי עד שהתחלנו להתעסק עם ביופיד לא ידענו מה זה, איך נראה זבוב ומי זה הזבוב הזה. לא ידענו אם יש נזק או אין נזק, זה דברים שהיו ככה כזה חצי אלומים, ואני אגיד יותר מזה, גם פקח המזיקים שלי בדרים, שהוא נטע את הפרדס כבר לפני 30 שנה, והוא מתעסק בתחום כבר עשרות שנים, לא יודע איך נראה זבוב, לא ידע איך נראה זבוב, ולא ידע איך נראה את הקיצה. זה דבר שהוא היה לגמרי מחוץ לתחום של, של החקלאי. ולכן, להצלחת העסק, אמרו את זה כבר מקודם, עבודת הצוות של החקלאים עם הצוות המדריך של ביופיד, זה היה מפתח להצלחה. פה אני אציג את בעצם בזה תמצות מאוד קצר של תוצאות הניסוי שאנחנו עושים בדרים. יש פה למעשה בעונה הקודמת, ב-2007-2008, מדובר על, פה על בדיקה שנעשית בבית האריזה, כאשר אנחנו לא נוכחים שם, זה דוגם את הנזקי טבע והנזקי מזיקים בבית האריזה, בנקודת הביקורת, תחילת המסוע של הפרי על המערך, נדגמים פירות באופן אקראי וכל פרי ממותר מה הבעיה שלו, אז אלה התוצאות של הניטור הזה שאנחנו לגמרי לא קשורים אליו, זה תוצאות מבית האריזה. בעונה הקודמת הניטור של חלקות הביופיד מיוצג שם כ-62 טון עם אחוז נגיעות של פחות מחצי אחוז. בריסוסי האוויר מדובר על ניטור של כ-81 טון, נמצאו שם 17 פירות נגועים שזה 1.15%. שני המקרים האלה, שני התוצאות האלה, הם מתחת לסף המקסימלי שמותר. שניהם זה לא בעיה, אבל עדיין רואים את הפער, יש פער. בעונה 2000, והעונה הזאת שמסתיימת עכשיו, התאפיינה בעדרים ביבול מאוד גבוה, עם פרי יחסית קטן, מה שדחף הרבה מאוד פרי מתחילת העונה לסוף העונה, על מנת להרוויח גודל. תוצאה מזה, כמות הפרי שנבדקה הייתה הרבה יותר גדולה. אני רק אזכיר, זה מדובר על בדיקה של רק הקטיף האחרון, מדצמבר. כל הפרי המוקדם הוא מראש לא נבדק, כי מראש אנחנו יודעים שהוא יהיה נקי ולא תהיה בו נגיעות. אז בחלקות שטופלו בביופיד נבדק פרי שמייצג 360 טון, אחוז. מספר הפירות שנמצאו נגועים בבית האריזה היה בסך הכל 4, והרמת מתוך 5,241 פירות שמצאו, שבדקו, אז רמת נגיעות מאוד מאוד נמוכה, 0.08%. גם בריסוס האווירי רמת הנגיעות הייתה נמוכה, אבל הרבה יותר גבוהה ממה שנמצא בחלקות הביופיד. ואלה הם נתונים ש... בית האריזה סיפק. אנחנו, לפחות בתפיסתי, לא משחדש פה שום דבר למה שאמרו כל דוברים לפניי, זה ברור שהתוצאות האלה מראות שהעסק עובד. אנחנו במנגו, ראינו מקודם שרמת הנגיעות בחלקות המטופלות בביופיד הייתה נמוכה מחלקות המטופלות ריסוס קונבנציונלי מהאוויר. אז השיטה עובדת, וזה בעצם הדבר החשוב ביותר מבחינתי לבוא ולהגיד פה.
יכול להיות שזה לשכנע פה את המשוכנעים. מספר נושאים שלדעתי צריך להעלות אותם בדרגות היותר גבוהות. אחד זה גיוס משרד החקלאות לתמיכה בחקלאים. יש לנו תמיכה מהמשרד להגנת הסביבה, ואנחנו מודים על כך מאוד, אבל משרד החקלאות שתומך ומסבסד את ריסוסי האוויר בעדרים לפחות, לא הייתי אומר שם רגליים, אבל ממש מתעלם כמעט בצורה גסה מההוצאות ומהאפשרות ומההזדמנות לבוא ולהפחית פה ריסוסים. ואולי הגיע הזמן שנצליח לשכנע את משרד החקלאות לתמוך במידה כזאת או אחרת בכל הנושא הכלכלי שעומד מצד שני של הסיפור הזה של המלכודות. שמעתי פה שהיו קצת חלקות ביקורת, זה בעיניי דבר חשוב מאוד, לעשות ביקורת ללא ריסוס ולא מלכודות, ותוך זה אפשר היה לדעתי ללמוד הרבה מאוד בכל הגידולים, צריך לעשות בכל גידול, אבל צריך מי שיעיז לעשות את זה. לפחות בגידולים שתחת אחריותי, מנגו וליצ'י, הזבוב הוא באחריות המגדל. באדרים, כמו שציינתי, זה לא המצב, ולדעתי זה חבל מאוד, כי יש, לדעתי, הצדקה כלכלית לזה שהאחריות על הזבוב תעבור מהמדינה אל החקלאי, זה יהיה טוב כלכלית, לדעתי, לכולם. תודה רבה. כן, בעדרים, נדבר על עדרים, אז השאלה הייתה כמה מתקנים תולים, אז התשובה לזה היא שוב, היא כמובן מורכבת, כי במנגו יש לנו 4-5 זנים, כל זן רגישות אחרת, שלי או טומי או קיט, זן ירוק, אז הרגישות אחרת. במנגו אנחנו מדברים על בין 15 יחידות לדונם לבין 5-7 יחידות לדונם, תלוי בזן. בעדרים התמקדנו על סדר גודל של 10 יחידות לדונם. השנה בעקבות תוצאות הניטור חיזקנו בעוד 3 יחידות לדונם את החלקה, שההמלצה של נמרוד הייתה לרסס, לתת ריסוס אחד, אנחנו לא ריססנו, ובמקום זה הוספנו מספר מלכודות, ואפשר היה לראות את התוצאות אחרי זה בניטור. ריסוס אווירי בעדרים, לא יודע, לא שואלים אותי, לא מודיעים לי, לא שום דבר. נע, בן, ניצן, 15, 16. חייבים אותך. כן, כן. אי אפשר, בחלקות, ב-80 דונם שטיפלנו מלכודות, שילמנו על הריסוס, לא ריססו לנו, ואני לא מסוגל להוציא את הכסף הזה.